הר קליניק הם המומחים מספר אחד בארץ לתופעות של נשירת שיער, שיער דליל, בריאות הקרקפת וטיפוחה. אצלנו, כל טיפול הוא חוויה מפנקת. לפני הטיפול הראשוני, כל אחת עוברת אבחון טריקולוגי על ידי טריקולוגית מומחית. אגב, טריקולוגיה זה מדע השיער. וכמובן השקענו במכשור המתקדם ביותר. אז איזה טיפולים עושים בהר קליניק? ביו-קפילרי. טיפול עומק באור הקרקפת על ידי פילינג. פתיחת נקבוביות בעדים חמים ועיסוי מרגיע משחרר וממריץ זרימת דם. וואו, אני כבר מרגישה את ההבדל. טריקו PRP, טיפול רפואי מתקדם אשר מבוסס על פקטורי גדילה מפלזמת המטופלת לריפוי, תיקון ועידוד צמיחת השיער. פענוח בדיקת דם על ידי רופאת הבית הטריקולוגית במיקוד על צורכי בריאות השיער. פוטותרפיה, טיפול בלייזר להגברת זרימת דם ולשיפור אנרגיה בתא השורש. ביו-ננו, טיפול באור, באוזון ובתדר חמצן תוך התזת חלקיקי מים פושרים. הטיפול נעשה על ידי שימוש בסרומים בהתאמה אישית. מיקרונידלינג, טיפול לעידוד צמיחת השיער תוך שימוש במחטים זעירים באמצעות מכשיר אידרפן בשילוב סרום בעל מרכיבים פעילים אשר מגבירים את יעילות הטיפול. ולא, זה לא כואב בכלל. תכשירים בלעדיים של הר קליניק, פיתוח עצמי מרכיבים פעילים על בסיס צמחי, תוספי תזונה טבעיים בעלי פורמולה ממוקדת בשורשי השיער, ניתנים על ידי הצוות המטפל בהתאמה אישית. מספרה ירוקה, אשר עושה שימוש בתכשירים וטכניקות ששומרות על בריאות השיער. גם בריא וגם יפה. הגעתי למקום הנכון. הר קליניק, כי מגיע לך שהשיער שלך יהיה בידיים הכי טובות.